לכבוד יום ההולדת המתקרב, הכנתי לעצמי רשימת נהלים. אל תסתכלי בתמונות שצולמו בטווח שבין אתמול ללפני 5 שנים. בכלל, בכל הנוגע לתיעוד עצמי, נסי להצטלם ליד אדם או כלבלב שתשמחי להיזכר בהם בהמשך. מיצי מודל הערצה שמבוגרת ממך. שמבוגרת ממך ב-20 שנה ככה. עכשיו את עוד יכולה. כשתהי את בת 80 זה יהיה הרבה יותר מאתגר. הקיפי את עצמך בחברים שמבוגרים ממך. זה טוב למורל. הקיפי את עצמך בחברים שצעירים ממך. זה טוב למורל. תיקחי חלק בשיחות שבהן מתוארים כאבים פיזיים בפירוט פורנוגרפי. בעיקר אם יש לך מה לתרום לשיחה. מסיבות צהריים, אגב, הן לגיטימיות. סודה הוא משקה לגיטימי. את גברת, ולכן המשקה שלך הוא ג'ין טוניק. אל תפתחי כתבות שכותרתן 40 המצליחים מתחת לגיל 40. טיול גדול, תתחילי עבודה חדשה, תתחילי זוגיות חדשה. מפתה ככל שיהיה. תמיד העדיפי טיסה לחול על פני קניית דייסון. והכי טוב, אם תוכלי להגיע למעמד שבו לא תצטרכי לבחור ביניהם. אודם אדום, לק אדום, טבעות זהב.